אנו יושבים כאן במסגרת פרויקט תיעוד דור תש"ח. בפרויקט זה אנו רוצים לתעד את סיפוריהם של יוצאי הדור. אנו מראיינים היום את אליעזר כהן, 3 באוגוסט 2014, רחוב תדהר פתח תקווה, מראיינת רויטל תודרס. אליעזר, ספר לי באיזו שנה נולדת והיכן? אני נולדתי ב-11 באפריל 1930, בפתח תקווה. ספר לי על ההורים, על המשפחה, מה ההורים עשו, מה השמות. אמא שלי הייתה שמה לאה, במקורה הגיעה מראשון לציון, ממשפחת טוליפמן. ומה היא עשתה? היא הייתה עקרת בית והיא הייתה מאוד פעילה בבית חולים השרון, אני כבר לא זוכר את השם של העמותה הזאת, אבל היא עבדה שם בעזרה לחולים. היא עבדה שנים רבות בבית חולים השרון. ואבא? אבא בראשיתו עבד כפרדסן. המקור שלו, שמו כהן, נתן כהן. אבא שלו היה רופא במושבות הגליל, ובהמשך היה רופא המושבה בפתח תקווה. והוא עסק בדרך כלל בפרדסנות. באזור פתח תקווה בדרך כלל. ואתם, תספר לי על האחים. אחים? יש לך אחים, אחיות? יש לי אח, אח בלבד, שמו אלכסנדר, על שם של הסבא שלי מראשון לציון. איזו שפה דיברתם בבית? רק עברית. וההורים הגיעו מ? הם נולדו בארץ. נולדו בארץ? כן. איזה גם דור אתה? גם הסבא שלי נולד בארץ. אז איזה דור אתה? אני לא זוכר, זה 4-5 דורות. ובאיזה אזור גרת בפתח תקווה? באיזה אזור נולדת בפתח תקווה? אני נולדתי ברחוב בן יהודה, ולאחר מכן אני גר כאן כבר 40 שנה, אני גר כאן ברחוב תדהר. ספר לי על הילדות בפתח תקווה, לאיזה בית ספר הלכתם? אני למדתי בבית ספר פיקה. בהמשך למדתי בגימנסיה אחד העם. לאחר מכן יצאתי להכשרה בכנרת, בקיבוץ כנרת. היית בתנועת נוער? כן, בתנועת הנוער העובד. ולאחר מכן יצאתי להכשרה בכנרת. אבל לפני כן יצאתם לגדנה? לא, היינו בהכשרה, זאת אומרת, היינו בגדנה שכאן בפתח תקווה, כמובן בגדנה. בהמשך היינו בחיש. ספר לי חוויות מהתנועה ומהחיש. מהגדנה אני זוכר שהדבקנו מודעות. בתקופת מלחמת, בתקופת המנדט, אני מתכוון. אז הדבקנו מודעות ועוד איזה פעולות אחרות שאני לא זוכר שעשינו אז בתקופה של הגדנה. כולם התגייסו? כל מי שלמד בפיקה התגייס? לא, לא, מי שרצה אז הוא הצטרף. רוב האנשים, רוב הילדים, תלמידים, הצטרפו לגדנה. והיינו כל שבת היינו נוסעים כאן, אנחנו הולכים ברגל, היינו הולכים לכל מיני פעולות, פעולות של גדנה, של קפאפ, פעולות אחרות. מה זה אומר פעולות קפאפ? קפאפ זה קרב פנים פנים, זה קרא, זה הראשי תיבות. והיינו מכים אחד את השני כדי לפעולות כאילו למקרה של מאבק עם הערבים. בן כמה היית שהצטרפת לגדנה? אני חושב שהייתי בן 13-14 או משהו כזה. אבא הצטרף ל... הוא היה קשור בהגנה, הוא היה מפעם לפעם, זה היה לו פעילות כזה של אימונים בכל מיני מקומות בפרדסים. זה מה שאבא שלי עשה בשעתו, אבל לא עשה יותר מדי בפעילות מחתרתית. מה היה היחס של ה... בפתח תקווה לבריטים?
הם היו עוינים אלינו, ואנחנו גם כן עוינים אליהם. איך זה התבטא? מה זאת אומרת הם היו עוינים אליכם? הם היו עושים מפעם לפעם עוצר, אי אפשר היה לנוע במושבה, אי אפשר היה לנוע באופן חופשי. ברחוב הראשי, שזה רחוב ז'בוטינסקי, כפי שהוא רשום, ידוע היום, אז אי אפשר היה, בלילות היינו נמנעים לנסוע בכביש הזה, לא, אי אפשר היה לנסוע בכביש הזה. כי זאת אומרת, השוטרים הבריטים היו נוסעים כל הזמן לאורך הכביש הזה. והיו כאן מסתובבים במושבה, משתקרים לפעמים בכל מיני מקומות. ועשו מהלכים כדי להפסיק את הפעילות העוינת? אתה מכיר איזשהו... לא, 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 לא משהו באופן מיוחד. אבל זה לא היה נעים שהם הסתובבו ברחובות, השוטרים הבריטים. והרגשנו לא נוח שהם מסתובבים, חלקם שיקורים. איפה היה המחנה שלהם בפתח תקווה? אני חושב, היה להם איזה ריכוז על יד תחנת הרכבת הישנה של פעם, לא של הנוכחית, של היום. והם היו באים מכל מיני מקומות אחרים, היו באים עם מסעיות או טנדרים. ספר לי על, על האזור, על השכונה, שיחקתם בחוץ, ספר לי משחקים של... בשעתו היה, רוב השטחים היו פנויים, אז היינו משחקים כדורגל, גם במרכז המושבה כפי שזה היום. אז היו כל מיני מקומות של ריכוזים של מגרשים שבהם היינו משחקים כדורגל. כל מיני קבוצות של מבתי הספר השונים היינו משחקים במגרשים האלה של הכדורגל. וכפי שאמרתי קודם, שהיינו בגדנה, היינו עושים כל מיני פעילויות בפרדסים, היינו עושים כל מיני פעילויות של תנועות של... בקשר ובעניין של קשר, מורס וכל מיני דברים אחרים שאני כרגע לא זוכר אותם, אבל היינו עושים גם בלילות, וגם בשבתות בעיקר, בשבת היינו הולכים להור הר החול, זה נקרא הר החול, זה הר גבוה מעל פתח תקווה, מקום ידוע. אז היינו הולכים שם ואנחנו גם כן שם היינו עושים כל פעילויות ספורטיביות במסגרת הגדנה. הייתם יוצאים לטיולים במסגרת הגדנה? מכירים את הארץ או שזאת... לא, היינו עושים במסגרת הגדנה. עכשיו אני נזכר שהיינו הולכים נניח לכיוון מגדל צדק, זה נקרא מגדל צדק. ממזרח לפתח תקווה. היום זה קרוב לנחשונים, לקיבוץ נחשונים. שם יש המגדל, מגדל צדק זה נקרא. אז היינו הולכים לשם בתור מסעות. ספר לי על המסעות שהייתם עושים... היינו הולכים למסעות, לכיוון מגדל צדק ולכיוון מעיינות הירקון. לצורך מה? לצורך הכרת הארץ? זה הכרת הארץ והכרת הסביבה של פתח תקווה. במקרה שתהיה פעילות ערבית עוינת, שנכיר את כל האזור הזה שמסביבנו. בתור ילד בן שש, אתה זוכר את המאורעות של 36-39? בטח שאני זוכר את זה. מה אתה זוכר בתור ילד? תן לי לצפות. אני זוכר שהפעילות של הערבים, שהם היו מקשים כל מיני מקומות, אני זוכר באופן מיוחד מוקש שהטמינו ברמת הכובש, זה אני זוכר מאוד.
מעבר לזה, אני זוכר... התמינו מה? מה? התמינו מה? התמינו מוקש. התמינו מוקש, ומה קרה? ורמת הכובש היה הקיבוץ הצעיר שהיה במקום, ונסעו שם לקיבוץ, ועלו על המוקש, ונפגעו ונפצעו עכשיו, ואני חושב שגם נהרגו. מעבר לזה, דבר חשוב שאני לא אשכח, כשבמעלה החמישה נרצחו שבעה פועלים יהודים. אז האבא שלי קנה שבעה שתילים של ברוש, והוא שתל את שבעת הברושים האלה, שתל אותם בחצר שלנו, והשתילים האלה צמחו ועלו, והגיעו לגובה, ותמיד היה מזכיר האבא, ששבעת השתילים צריכים להשגיח עליהם, כיוון שהם שתילים לזכר שבעת הקורבנות של היהודים שנרצחו שם במעלה החמישה. המעלה החמישה, הם היו אמורים להקים, לא, הם יצאו מקריית ענבים, ובהמשך הזה הזמן, הם הקימו את מעלה החמישה לזכר אותם שבעה שנרצחו בדרך להקמת היישוב הזה. אז זה זכר שאני זוכר טוב בקשר לשבעת הנרצחים האלה שהקימו אותה, של האבא שלי שתל את השבעת קורבנות. איזה עוד אירוע מ-36-39 אתה זוכר בפתח תקווה? בפתח תקווה עצמה אני לא זוכר, אבל אני זוכר שתמיד היו יריות, בלילות היו יריות, והיו שוטרים, לא שוטרים, אלא מה שקרוי גפירים, גפירים כלומר מתנדבים של של היישוב, נוטרים כאילו, קראנו להם גפירים, אבל זה נוטרים בעצם, שהיו כאילו שוטרים, מעין שוטרים במסגרת המשטרה הבריטית, והם היו מסתובבים מסביב לפתח תקווה באזור של הפרדסים. זה מה שאני זוכר. היו תמיד יריות, בלילות היו יריות. לא יודע אם זה היה יריות שלנו או יריות של הערבים. אתה זוכר בתור ילד שפחדת, או שההורים שלך נתנו לך תחושת ביטחון ש... לא, אנחנו גרנו במרכז היישוב. ואנחנו היינו בטוחים במקום הזה, ולא, בתור ילד, אני לא זוכר שאני פחדתי בצורה מסוימת. אתה יכול לספר לי אם הייתם הולכים בתור משפחה לטיולים ברחבי הארץ, הייתם נוסעים לתל אביב? לתל אביב ודאי, אבל היינו נוסעים מעבר לזה. אני זוכר שפעם ביקרנו בצפת. באיזה שנה? נניח שהייתי בן 13 או משהו כזה. והאבא שלי והאחים האחרים נולדו כולם בצפת. אז תמיד שהיינו נוסעים לצפת, האבא שלי היה מראה לנו איפה, באיזה בית הם גרו ובאיזה בית הוא נולד, האבא שלי. ספר לי מה אתה זוכר מתקופת השח, 1945 עד 1945. אני רק להזכיר משהו. ב-43 אבא שלי, הדוד שלי שגר בראשון לציון נרצח בפרדס שלו. איך קראו לו? דוד טוליפמן. בהמשך הבן שלי, לפי בקשת אמי, נולד בשמו של דוד, הוא שמו דוד, דוד כהן, דוד הכהן היום הוא קרוי, אבל הוא היה
לזכרו של דודי, שהוא נרצח ב-1943. והייתי אמור לעשות, זאת אומרת, טקס בר מצווה. אז הטקס הזה כבר, במקום שהיה השמחה הגדולה של המשפחה, הפך לאבל. הוא נרצח ימים לפני הבר מצווה שלו? כן, זה היה במרץ 43. יש לך עוד מישהו שתרצה להנציח עד 45? בבקשה? יש לך עוד מי שתרצה להנציח, להזכיר את שמו? לא, אבל 43 אני לא יכול לשכוח את זה, כי גם בעובדה שהייתי אמור לעשות טקס של בר מצווה. ובסופו של דבר, במקום לעשות טקס ברבתי, אז הלכתי למושב זקנים, זה שם בית כנסת של מושב זקנים, והפטרון שלי היה אברהם שפירא, שהוא היה קרוב של המשפחה שלנו, אז הוא היה במסגרת הבר מצווה, אני הייתי, אמרתי את ההפטרה או משהו שהייתי צריך עוד משהו לעשות במסגרת הפעילות הדתית, אז הוא היה יחד איתנו. ספר לי מה אתה זוכר מתקופת תש"ח. מה זאת אומרת? תקופת תש"ח, אני, כפי שאמרתי, יצאתי להכשרה בכנרת. במסגרת ההכשרה, אנחנו התגייסנו לפלמ"ח. זה מה שרצינו למעשה מתחילה, אותה קבוצה של הנוער העובד, שהייתה קרויה קבוצת ארז, כולנו יצאנו להכשרה בכנרת. קבוצת ארז הוקמה מתי? אם אנחנו... זה היה בנוער העובד, אז 1946 או משהו כזה, ככה אני מניח. אז בארץ 1946 יוצאת קבוצה שנקראת קבוצת ארז דרך הנוער העובד. לכנרת, לקבוצת כנרת. וזה קבוצה כלל ארצית או שזה קבוצה שיצאה מפתח תקווה? לא, קבוצה שהתגבשה בעיקרו מפתח תקווה, מהנוער העובד בפתח תקווה, ובמצורף לקבוצה הזאת של הנוער העובד שהייתה בפתח תקווה, הייתה חבורה של בנות שלמדה ב... איך זה נקרא בשעתו, אני כבר לא זוכר. חוות הלימוד, במקום שהיום עומד בליסון, הייתה שם חוות הלימוד, זה ככה נקרא, והבנות האלה שלמדו בחווה הזאת, הם הצטרפו לגרעין שלנו, גרעין ארז. ויחד אנחנו עברנו לקבוצת כנרת ב-1947. מה עשיתם בקבוצת כנרת? בקבוצת כנרת, בתקופה הראשונה, כל אחד היה קשור באיזה ענף מסוים. אני ועוד חבר עבדנו בפרדס. חברים אחרים עבדו במסגריה, בנגריה, או בעוד ענפים אחרים. אז היינו תקופה מסוימת בכנרת, במסגרת הפלמ"ח, וחלק מהחברים ביצעו פעילויות מסוימות במסגרת הפלמ"ח במקומות שונים. אני זוכר שמישהו נסעו, חבר'ה נסעו לעין גב ועשו שם פעילות בעין גב, או ש... זאת אומרת, התאמנו שם מכיוון שהבריטים עוד היו בארץ ואי אפשר היה נניח בכנרת לבצע פעול... אימונים בכנרת. אז חלק מהחבר'ה נסעו לעין גב ועשו פעילות של אימונים בעין גב, בנשק או באמצעים אחרים. איפה אתה היית? אתה נשארת בכנרת? אני נשארתי בכנרת. ההכשרה הייתה לצורך? בבקשה? ההכשרה הייתה לצורך? ההכשרה הייתה אמורה להקים מישהו? מי זה? מישהו בא? ההכשרה הייתה אמורה להקים יישוב בארץ. זה הייתה
המגמה שלנו והרצון שלנו להקים יישוב בארץ. כמה חברים עליתם להכשרה? כרגע לא זוכר, היו בערך 40 או 60 או משהו כזה, לפי מה שאני זוכר. וכמה זמן הייתם בהכשרה? האמת, הכשרה, כי אנחנו נכנסנו כבר למלחמת השיעור, אבל חלק גדול מהזמן היינו, הגענו לקיבוץ שמיר, בקיבוץ שמיר, חלק מהאנשים, מההכשרה, הגענו לקיבוץ שמיר, מכיוון שגם בקיבוץ שמיר יכולנו להתאמן בלי הפיקוח של הבריטים, כי לשמיר לא היה, הבריטים לא היו מגיעים לשם. אז אנחנו היינו בשמיר והתאמנו שם, וחלק מהעבודה שעשינו שם, שגידרנו את המשק של שמיר, גידרנו אותם מסביב לקיבוץ. זה מה שאני זוכר. אז חלק מהזמן עשינו, ביצענו אימונים, וחלק אנחנו גידרנו את את המשק. ובפרק זמן מסוים אנחנו נסענו, הלכנו ברגל משמיר עד כנרת חזרה, כי הכנרת זה היה הבסיס שלנו גם מבחינת הפלמ"ח וגם מבחינת המשק. אבל לזמן לא רב שחזרנו לכנרת, אז תוך זמן של חודשים מעטים התחילה למעשה התחלה של פעולת של מלחמת השחרור. בעצם יום אחרי כ"ט בנובמבר. כן, נכון. תספר לי, איכן היית בכ"ט בנובמבר? אני לא זוכר כל מיני דברים שקרו בכ"ט בנובמבר. אני זוכר שהייתי באיזשהו מקום בשמחה ובצהלה, וזכרנו גם, ואני זוכר את המניעה של המספרים של המדינות השונות שהיו אמורות להצביע בעבור המדינה הישראלית. זה אני זוכר את הסיפור הזה, אבל אני כרגע לא זוכר בדיוק באיזה מקום הייתי. אם זה היה יום לפני שלחמתם, איפה היית ביום הראשון של הלחימה? תראי, הפעולה הראשונה, הפעילות הראשונה, הייתה ב-1 במאי 48. ויש לי כאן את התמונה הזאת. צריך להגיד שלפני ש-1 באפריל, המפקד המחלקה שלי מצא אותי לנכון לשלוח לחופשות. נסעתי, זאת אומרת, נשלחתי להתאמן לחופשות, בתור חובש קרבי. נשלחת לקורס חופשים. בבקשה? נשלחתי לקורס חופשים התארך כחודשיים וחצי, או עד שלושה נדמה לי. חלק מהזמן היינו ברמת הכובש, לאחר מכן הייתי חודש ימים בבית החולים הדסה בתל אביב, שהיה אז ברחוב בלפור בתל אביב. בהמשך הייתי שבועיים במרפאה בקופת חולים, ולמדתי כל מיני, השתלמתי כל מיני, בכל מיני מושגים של רפואה. אחרי שסיימתי את הקורס חופשים שנמשך כחודשיים וחצי עד שלושה, חזרתי לגליל והצטרפתי לשאר חבריי שבתקופה ההיא היו בכפר סולד. הם היו בכפר סולד. אבל זמן קצר לאחר שהיינו בכפר סולד, עברנו חזרה למגדל בגליל התחתון, מגדל, על יד טבריה. שם היה מלון של טייבר. במלון הזה של טייבר אנחנו התמקמנו,
ומהמלון היינו, ביצענו כל מיני פעילויות ברחבי הארץ. הפעילות הראשונה שאני זוכר, שהגענו למשמר העמק כדי לתגבר את האנשים שהיו שם בגבעת, במשמר העמק, כי היו פעילות של קאוגג'י שפעלו נגד משמר העמק. היינו במשמר העמק איזה מספר ימים מצומצם, פתאום הזעיקו אותנו לרמת יוחנן. ברמת יוחנן היו פעילות של שני כפרים, קסייר, אושה וקסייר, שני כפרים דרוזים, שבאותו זמן היו קשורים עם עם הערבים. ואנחנו פעלנו שם ברמת יוחנן, אנחנו שם פעלנו, ויום אחד, אנחנו, בלילה אחד למעשה, הגענו, הטלנו פגזים בשפרעם. הגענו למקום הזה בשפרעם, לקחנו אתון, ואת המרגמה הכבדה הנחנו על האתון הזה, האתון הזאת, והגענו קרוב מאוד לשפרעם, ומשם אנחנו זרקנו פגזים לכיוון שפרעם. זה היה בקיץ 47. בקיץ 47. ואני לא זוכר שהייתה הסברה. מה? גייסו את כל ההכשרה? כן, את כל ההכשרה, את רובם של ההכשרה. כי הייתה אחרי כן הכשרת ארז ב', היה זה נקרא ארז ב', אז אחר כך, לאחר שאנחנו כבר היינו בקרבות, אז הם הצטרפו לקיבוץ כנרת, הם הצטרפו כארז ב', נקרא. והשביעו אתכם, עשו לכם... לא, אני כבר לא זוכר שום דבר, הייתה איזה פורמליות מסוימת, אבל אני כבר לא זוכר שום דבר מהפרק הזה. אתה הבנת מה המשמעות בתור ילד בן 17 ללכת ולהתגייס למחתרת? ודאי, זה היה עוד מתחילה. הייתה אפשרות, באותה התקופה, הייתה אפשרות. או שאתה הולך לנוטרות של שנה אחת בלבד, ואם אתה רוצה לתקופה יותר ארוכה, אז היה חודשיים, שנתיים בפלמ"ח. ואנחנו, גם מתוך זה שרצינו בהמשך הזמן, ללכת להקמת קיבוץ, התיישבות וקיבוץ, אז הלכנו ישר לפלמ"ח, ובתוך ידיעה ובתוך הכרה שזה מה שאנחנו רוצים. אתה חושב שהמוות, הרצח של דוד שלך והמאורעות של בילדות שלך, כן, השפיעו על ההצטרפות שלך לפלמ"ח? לא. זה משהו שהיה קורה בכל מקרה? כן. זה היה טראומה מאוד רצינית בחיי. כי זה היה של כל המשפחה שלי. זה שהדוד הזה נרצה בפרדס. אז זה לא השפיע על הגיל לא, שלך לא, לפלמ"ח? לא, זה לא היה גורם שהביא אותי להיות בפלמ"ח. אח שלך גם התגייס? לא. הוא היה צעיר ממני בשש וחצי שנים. באיזה חטיבה שירתת? חטיבת יפתח. חטיבת יפתח, והגדוד זה היה הגדוד השלישי. מי פיקד עליכם? בבקשה? מי פיקד עליכם? בחטיבה? היה... מולה כהן. ספר לי איפה עוד לחמתם. איפה לא לחמנו. באיזה אזור? זה התחיל בגליל, בהמשך היינו במרכז, ובסוף היינו בנגב. אני רוצה לקבל איזשהו מושג על לחימה של יישוב בגליל. אתם נדרשים
לכבוש יישוב, לדוגמה. זה מה שאני אומר, בית עין זיתון, כפר ערבי, למרשות הכנען. אנחנו יצאנו מהכנען וכבשנו את הכפר הערבי הזה ב-1 באפריל, ב-1 במאי 48. משם... אבל אני רוצה שתתעכב על הלחימה עצמה. אנחנו נכנסנו לכפר תוך כדי פעולה של נשק ושל יריות. שהגענו לכפר, ועד היום אני לא זוכר ואני לא יודע איך זה קרה, אבל זרקו רימונים לכיוון שלנו. מהרימונים האלה נפצעו 6 חברים שלנו. חברים שלנו נפצעו, ואני הייתי סופר הפעילות הראשונה מבחינה של חופשות. אז אני טיפלתי בחברים שלי שנפגעו ונפצעו, וזה היה בלילה חשוך ולילה גשום. שני החברים היו, אותם 6 חברים היו באיזה שביל כזה של חמורים. הם היו כולם בשביל הזה, היו מונחים שם. פגועים מכל מיני מהרימונים האלה, הם נפגעו בפצועים, בפציעות שונות. ו... היה לך מספיק תחבושות, היה לך מספיק ציוד בתור חובש? היו לי כמה שהיה לי, אז עשיתי, חבשתי את זה, אלה שנפצעו, חבשתי אותם בצורה די ככה כללית בדיעבד, כשאחרן בדקו וראו שזה לא היה המקצוענות הכי, הכי מוצלחת, אבל זה מה שעשיתי באותו לילה, זה היה לילה חשוך, והיו מספר של נפגעים באותו מקום ואותו זמן. הצלחת להציל אותם? לא, אבל היה בחור אחד שהוא לא היה קשור להכשרה שלנו, וכל החברים האלה העבירו אותם על ידי אלונקאים, העבירו אותם לכנען. זה דרך מאוד קשה ועלייה. מהמקום הזה שהיינו, עין זיתון, היה מקום נמוך מאוד. ומשם לקחו אותם להר כנען. היה בחור אחד שנפצע, בדיעבד התברר שהוא נפטר, אבל הוא לא נפטר מהפציעה עצמו, הוא נפטר מזיהום או כל מיני דברים אחרים שאני עד היום לא יודע מה הסיבה. מרדכי סלמון היה שמו. היכן עוד נלחמת? נלחמתי בגליל. היו, רגע, קודם כל דבר אחרי עין זיתון, עלינו ברגל כמובן, עלינו ברגל לצפת. בצפת היו שתי, זה יותר מדי שאני מעריך בדיבור, היו שתי התקפות של, על צפת כדי לכבוש את צפת. הפעולה הראשונה הייתה ב-10 במאי. הפעולה הזאת נכשלה. באותן שתי הפעולות האלה היו שני חברים מההכשרה שלנו, שבסופו של דבר אחד נהרג במקום, והשני, עמוס בן פורט, הוא נפגע. אילו הייתה אז בית חולים מתאים, אז היו, ודאי היו מצילים אותו, אבל הוא, אחרי כמה יומיים או משהו זה, הוא נפטר, עמוס בן פורט. זו הייתה הפעולה הראשונה, כי בפעולה הראשונה היה ניסיון לעלות למצודה של צפת, ואז הם, הערבים, התכוונו באופן מוצלח, והם פגעו בנו קשה, והיו לנו הרבה נפגעים.
הייתה פעולה נוספת, ב-15 במאי, בפעולה השנייה היו, חילקו את הכוחות לשלושה חלקים. אחד, ניסיון לפעולה על המצודה, הפתמה. הפעולה השנייה הייתה לכיוון המשטרה העירונית של צפת, הייתה המשטרה העירונית. והשלישית, שאני הייתי בינה, בכוח הזה, נגד בית שלווה. היה בניין של בית שלווה. בית שלווה, אני הייתי יחד עם הכוח שהיה אמור לכבוש את בית שלווה. בית שלווה היה בניין שהיה בגבול הרובע היהודי והרובע הערבי. המקום הזה של בית שלווה חלש על כל השטח שלא אפשר להגיע לצפת מכיוון ראש פינה. במקום הזה, על יד המקום הזה היה בניין שהיה קרוי בית סגל, בית סגל. על בית סגל הציבו שלושה ברנים, מקלעים חדשים, חזקים חזקים, וגם פיאט. והייתה פעולה אחת שביצעו נגד בית שלווה. פעולה מאוד רצינית, בבת אחת, והיו אמורים, חבלנים שלנו, להניח חומר נפץ סמוך לבית שלווה, למטה. באותו לילה היה גשם, והחומר נפץ הזה, במקום שהוא יתפוצץ, הוא בער. זה בער במקום, וזה היה קרוי שידית. החומר של הפיצוץ זה שידית. אז החומר הנפץ לא פעל, ואז הפקד המחלקה, אברהם ליכט, הוא ביקש הוראות מהפיקוד, ואמרו, אם הפיצוץ לא עבד, אתם תיכנסו חזרה, תפרצו יחד לבניין, לבית שלווה. אז אנחנו ממש עשינו את הפעולה הזאת, ירדנו שם, היה איזה מרתף, ירדנו למרתף והיינו אמורים לעלות למעלה, זאת אומרת, באש, בנשק. והמפקד המחלקה, אברהם ליכט, היה חושך נורא, גם במדרגות האלה של הבניין, אז הוא ביקש אחד מהחובשים, תן לי, כל חובש היה בדרך כלל פנס. אז הוא אומר, תן לי את הפנס. הוא קיבל את הפנס מהחובש, ורצה למצוא את דרכו לעלות במדרגות. תוך כדי שהוא מפעיל את הפנס, ירדו ערבים מהקומה העליונה, ואחד מהם פגע באברהם ליכט, פגע בליבו, והוא נפל במקום, אברהם ליכט. ואנחנו המשכנו לכיוון למעלה, חיילים אחרים עלו למעלה עם נשק, והגיעו עד לקומה העליונה. אברהם ליכט נפל, אני החזקתי בו ואני עוד הרחשתי שהוא עוד חם, אבל לא היה מה לעשות, כי הוא היה פגוע בצורה מלאה בחזה. אנחנו הצלחנו לעלות אותו למעלה, וחברים אחרים באו ולקחו אותו לכיוון בית החולים. בסופו של דבר אברהם ליכט נפטר מפצעיו. ואני הרבה שנים אני פועל כדי להנציח, כי בשעתו על הבניין של בית שלווה, זה שבסופו של דבר אנחנו כבשנו אותו,
עוצב שלט לזכרו של אברהם ליכט. עכשיו, לפני כמה שנים, הבניין הזה נהרס, וכל הזמן אני בקשר עם עיריית צפת כדי להבטיח שהשלט הזה שהיה מוצב על הבניין הזה, שהוא יישמר. יש לי את הצילום של השלט הזה, ועכשיו הקימו שם את האוניברסיטה של צפת, והבטיחו לי שאת השלט הזה יישמר, ויוצב במקום שיהיה מקום מתאים לזכרו של אברהם ליכט, שהוא נפל ממש על הכיבוש של הבית הזה. האסורים ירדו מהגולן לעמק הירדן, כבשו את מסדה ושער הגולן, שני קיבוצים, וגם ניסו לכבוש את דגניה. אבל בשערי דגניה הצליחו להפסיק אותם. הפעולה שיזם יגאל אלון היה לעלות לגולן למעלה, מאחורי הכוח של האסורים שירדו לעמק הירדן. והגדוד שלנו, הגדוד השלישי, יצא בסירה של סוסיטה, שם הסירה הייתה סוסיטה, יצא כל הגדוד השלישי לעין גב. הגענו לעין גב ושהינו שם בעין גב תקופה, לא, מספר ימים לפחות. הסורים העלו בדעתם שאנחנו מתכוונים לעלות לגולן למעלה ולנסות לעקוף אותם, לאגוף אותם מלמעלה. תוך כדי שאנחנו נמצאים בעין גב, הסורים התחילו להפגיז את עין גב, לעין גב, בפצצות, מרגמות וכלי נשק אחרים. מה שמתברר, שהפיצוצים האלה הגיעו לכנרת, ובכנרת צפו דגים, מלאי של דגים צפו למעלה. אז החבר'ה שלנו מקיבוץ ארז, למעשה מהכשרת ארז ומהפלמ"ח, מהגדוד השלישי, רצו לצלוט את הדגים האלה. תוך כדי שצלו את הדגים, הסורים הפגיזו עוד פעם את עין גב. אחד מהחבר'ה שלנו, אפרים פוקס, נהרג, והיה חבר אחר שנפצע בראשו והיה נכה כל חייו. אני לא יודע מה צבוע היום, עמנואל וקנין. השני החבר'ה האלה נפגעו בחינם בגלל הרצון לצלוט דגים. כך שאחד נהרג ואחד נפצע קשה. עכשיו, והצלחתם בפעולה? לא, לא. עכשיו, מכיוון שהתברר שהסורים היו ערים שאנחנו מתכוונים אולי לפעול נגדם, אז החליטו להחזיר את כל הכוח, להחזיר חזרה לבסיס. הבסיס היה צפת. אז אותם, רוב הגדוד השלישי יצא בסירה לגינוסר, עם אותה סירה סוסיטה, ספינה, וחזרה לבסיס. עכשיו, השאירו חלק מהכוח בעין גב. אני הייתי בין האחרים שנשארו בעין גב, והיינו אמורים בלילה לעלות, לעשות פעולת
פעולת פגיעה, פגיעה בסורים שנשארו בגולן למעלה. ובלילה הצטרף אלינו מורה דרך מגב, שהנחה אותנו בדרך, ועלינו... אתה זוכר את שמו? לא. ועלינו בדרך לגב, ומי הגב, עלינו ברגל לכפר חרב, חרב, חת רייש בית. כיום זה המקום שקרוי חרוב, מושב חרוב. עלינו למעלה לכפר חרב. בשטח של כפר חרב זה מאפיין את הסברס שמאפיינים את רוב הכפרים של של של, של תקופת המנדט, הכפרים הערביים, והתגלה לנו מראה מאוד מוזר, פרות הולנדיות מסתובבות בתוך החצר הזאת. בדיעבד התברר שהפרות האלה, שהיה במקורם מהקיבוצים שער הגולן ומסדה, והסורים כנראה לקחו את הפרות האלה והעלו אותם למעלה לשער הגולן, לגולן. ואנחנו פגשנו אותם בכפר חרב. החבלנים שלנו פגעו בה, היו מסעיות סוריות בכפר הזה, היו פזורות בתוך הכפר. ואז הם פגעו, החבלנים שלנו פגעו במסעיות האלה ושרפו חלק מהמסעיות, ועוד כשירדנו למטה ראינו את האש עוד בוערת במסעיות האלה. ירדנו, אף אחד מהאנשים שלנו לא נפגע בפעולה הזאת, והתחלנו לרדת לכיוון זה, לכיוון עין גב. המורה דרך אמר לנו, אתם מעוניינים לראות מחזה מאוד מעניין? אמרנו, מה אתה מציע? הוא אומר, אנחנו נלך לכפר, לא כפר, אלא היישוב הוותיק הזה, סוסיתא, היה שם כפר, לא כפר, זה מוצג ידוע שעכשיו חופרים אותו. אז הלכנו, קיבלנו את ההצעה שלו, ואנחנו באותו לילה, במקום שאנחנו נעשה פעולה מלחמתית, אנחנו יצאנו יחד איתו לסוסיתא וראינו כל מיני מוצגים שהוא הראה לנו במקום. אז לפני זמן שאני פגשתי אחד מהחופרים בסוסיתא, אני אומר לו, אני הייתי שם עוד ב-48, אומר, איך הגעת לשם? אמרתי לו, סיפרתי לו את הסיפור, איך שהגעתי ל-48 לסוסיתא, ואיך ראיתי אותו. אז היה באותו לילה, הייתה לבנה בלוט תפארתן. בסופו של דבר הגענו לחזרה לעין גב, עם הסוסיתא או כלי שיט אחר, הגענו חזרה לצפת. אז זה הסיפור של... והייתה עוד איזה פעילות שהייתי מעורב בה, בעוד כמה דברים... מה? ספר לי. איפה הייתה הפעילות? ומתי? זה פחות או יותר שהם, הסורים הכניסו לעמק הירדן, אז אנחנו עשינו בפעולה, חלק מהקבוצה, חלק מהגדוד שלנו, היינו אמורים ליצור, לצורר, לגרום נזק ופגיעה בבית המכס הסורי מעבר לירדן, מעבר לירדן. אז אנחנו הגענו למה שהיה פעם משמר הירדן, מושבה שנחרבה בינתיים. הגענו בלילה למושבה הזאת, ומשם הלכנו ברגל
כדי לעבור את הירדן. עברנו את הירדן, הגענו לחלק המזרחי של הירדן, והלכנו ברגל כמובן עד לבית המכס הסורי, מקום שקיים גם עד היום. והגענו לשם, וגם שם היה ריכוז של מסעיות ושל כל מיני כלי נשק. אז גם כן החבלנים שלנו פגעו שם גם כן במסעיות ובכלי רכב האחרי ושרפו גם חלק מהם. ומשם חזרנו חזרה למשמר הירדן, והאוטובוס שהביא אותנו לקח אותנו חזרה לכנען. אז זה חלק מהסיפורים שהיה בגליל. לא שלא סיפרתי את כל הסיפורים, אז לא, זה יספיק אולי בשביל זה עכשיו. אני רוצה להבין, אתם לחמתם מקרב לקרב, מפעולה לפעולה. כל לילה כמעט אנחנו לא ישנו כמו שצריך. מה אכלתם? איך יצרתם קשר עם המשפחה? איזה משפחה? הנה, האימא שלי, גם יש סיפור שסיפרתי. אני הלא כתבתי סיפור את כל קורות מלחמת השחרור כתבתי. אז יום אחד היינו בכנען, והרבה ימים רבים לא התרחצנו, לא היה מים, בצפת לא היה בכלל מים. אז להתרחץ בצפת אי אפשר היה. אז נתנו לנו הזדמנות שבאוטובוסים שהיו לרשותנו, ניסע לכנרת ולהתרחץ בכנרת. אז זה מה שעשינו. בדרך מצפת לראש פינה, תוך כדי הנסיעה, ראינו מלפנינו שכל אוטובוס לפנינו עוצר, מישהו מסתכל לתוך האוטובוס ואומר שהוא יכול להמשיך. עד שהגענו לאוטובוס שלנו. פתאום אני רואה את האימא שלי. ועד היום אני לא יודע איך היא הגיעה. זאת אומרת, מדוע היא הגיעה? מדוע באה לו? בשעתו את אומרת, למה לא צלצלתם? מה לא הודעתם? אז האימא שלי באה, ואני אומר לה, מה? נפלנו שנינו על התעלה. נפלנו יחד, ובסוף חזרנו יחד. המשטרה הייתה, אחרי שכבשנו את צפת, המשטרה שימשה לבנות של, של, של הגדוד שלנו. אז באתי יחד עם האימא שלי לחבורה של הבנות, והיא אכלה, שתתה, אני יודע מה, והיא רצתה להישאר גם בלילה. אמרתי לה, אימא, את לא תישארי בלילה, כי ידעתי שבאותו לילה יש לנו איזו פעולה נוספת. אבל מה היא חיפשה שם? היא באה לחפש אותך? כן. עד היום אני לא יודעת, אני מעלה בדעתי, כיוון שהיה עוד חבר שלנו, שהיה שמו כהן, שהוא נהרג בצפת. אז יכול להיות, אני מדמיין לעצמי, שהיא שמעה, כי אז לא היה טלפונים ולא היה שום דבר קשר, שום אמצעי קשר. היו מודיעים למישהו שנהרג 3-4 ימים אחרי שזה קרה. אני מעלה בדעתי שיכול להיות שמישהו סיפר שנהרג שם כהן בצפת, וזה התגלגל אליי לאימא שלי, ובגלל זה, אז היא באה באוטובוסים נסעה, ובאפולה הייתה הפצצה של המצרי, וזה היה סיפורי בלעות. טוב, נעבור למשהו אחר. לפני שאנחנו מגיעים לנגב, אני רוצה לשאול אותך. לא, לפני הנגב יש המרכז. לפני שאנחנו מגיעים גם למרכז. אתה לא זוכר איפה היית בכ"ט בנובמבר 47, אולי אתה זוכר... 49. איפה היית ב-A באייר 48, ביום שבו בן גוריון הכריז על הקמת המדינה. לא יודע. גם את זה אתה לא יודע? לא. עכשיו, אני סיפרתי עכשיו את הסיפור של נבי יושע. על נבי יושע דיברתי? לא. עכשיו דיברתי בזה, ברדיו עם מה שמו? עם מוישיק תימור. דיברתי איתו בזה, ברדיו. מתברר שבאותו יום שהלכנו לנבי יושע, שכבשנו אותה, ששחררנו אותה,
אז התברר שזה היה באותו יום, היי באייר, זה היה 15 בזה. אבל לא ידעתי בכלל, לא הייתי מודע לזה. מתי ידעתם שהוקמה המדינה שאתם נלחמים עליה? אני כבר לא זוכר, הכל התערבב אצלנו וכל פעולה ירדה, כל יום היינו, כל לילה היינו באיזה פעולה אחרת, כל לילה. אז עכשיו שהסתכלתי, זה 15 במאי, זה היה 15 במאי, כן, זה היה ABER. רגע, בדיעבד, לאחור, אני כבר לא יכול להגיד, אבל אני חושב שלא, אנחנו לא עמדנו ולא הרהרנו ולא בדקנו לעצמנו איפה אנחנו נמצאים ולמה אנחנו עושים. אנחנו עשינו את זה באופן אינסטינקטיבי, כל מה שהיה צריך לעשות, עשינו. היינו צריכים לעשות פעילות כזאת, אז היינו מבצעים אותה. היינו צריכים לנסוע לעשות פעולה על הבניאס, הייתה פעילות בבניאס, בנחל הבניאס. אז יצאנו בערב, ואני זוכר שהיה בחור שהיה מקלען, חיים בייר, אז הוא נפגע בראש. אז תספר על נבי יושע, בוודאי. אפשר? כן, כן, בוודאי. נבי יושע, היינו בנבי יושע פעמיים. פעם אחת, אחרי שעשינו סיבוב, היינו במשמר העמק וברמת יוחנן, אז בסופו של לילה, הגענו לג'חולה. ג'חולה היה מקום שבו יחסנו כל אנשי המשק של עמק הירדן, לא עמק הירדן, איך זה נקרא המקום הזה? הגליל התחתון, הגליל העליון, היה שם ריכוז של כל כלי האקלים החקלאיים של הקיבוצים של האזור. זה היה נקרא ג'חולה. הגענו לג'חולה אחרי הסיבוב הזה שהיינו ברמת יוחנן ובמשמר העמק. אז הגענו בסופו של דבר בלילה, הגענו לג'חולה. אז אמרו לנו, אתם מוכרחים לעלות למעלה לנבי יושע. מה שקרה יום, לילה לפני זה, הייתה מפלה קשה של הגדוד השלישי שניסה לפרוץ לנבי יושע, למבצע של נבי יושע, והיו שם קורבנות רבים של הכשרת דפנה. בין השאר הייתה חוליה שהיה ממונה עליה פילון פרידמן. החוליה הזאת, הפעולה המרכזית הייתה אמורה לעשות מצפון, אבל פילון פרידמן היה אמור במסגרת החוליה שלו לעשות פעולת הסחה מדרום למצודה. התברר שבחוליה הזאת היו מספר פצועים, פילון לא נפצע, אבל היה שם אחד מהחברים של החוליה, אמרו לו, לפילון, פילון, אנחנו חייבים לעזוב את המקום, הם פצועים ולא יכולים לנוע בכלל, אז אנחנו חייבים לזוז ולא לא להישאר כאן, כי אתה לא יכול, אין לנו מה לעזור להם, אנחנו לא יכולים לסייע להם בשום צורה. אז הבחור הזה, ממנו אנחנו יודעים היום את הדבר הזה, אז הוא עזב את המקום ואפילו נשאר במקום עם הפצועים. מתברר שבלילה אנשי המצודה של נבי יושע הגיעו למקור הזה איפה שהיו הפצועים, וכנראה רצחו אותם ורצחו את פילון.
אז אמרו לנו, אתם תעלו למעלה לנבי יושע, תחפשו את פילון ותחפשו את הפצועים האחרים. אנחנו עלינו למעלה, זה היה לילה ירח, אני זוכר את זה כמו היום. ואנחנו קראנו בשקט כזה, פילון, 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 פילון. אני לא הייתי בחוליה שלי, בחוליה שלי לא מצאנו את פילון, אבל היו חוליות אחרות שמצאו גם את פילון וגם את הפצועים האחרים. ולקחו אותם למעלה, למטה, הורידו אותם למטה. ופילון, אני לא יודע, אני חושב שהוא קיבל איזה צלש כזה של הגדולה והגבורה שהוא עשה. אז ירדנו למטה, וזה היה הפעם הראשונה שהיינו בנבי יושע. יש לי באיזשהו מקום, זה רשום התאריך הזה. עכשיו, הפעולה השנייה, אחרי הפעולה של כיבוש שפת וכל הגלגולים האחרים שהיו במשך הזמן הזה, אז אנחנו היינו אמורים, הגדוד השלישי, לעלות לנבי יושע ולנסות לכבוש אותה פעם נוספת. כי בפעם הראשונה, כמו שאמרתי, הייתה מפלה גדולה שלנו, והערבים, הכוחות הערבים, נשארו במצודה. אנחנו באנו לפנות לילה, בשעת הלילה, התקרבנו למצודה, והיו גדרי תיל שהיו מסביב למצודה. ואנחנו התקרבנו, והיו לנו חבלנים. אחד זה אהרון יואלי, שלימים היה טייס בחיל האוויר, יחד איתו צידון, אני לא זוכר את השם הפרטי שלו, או את השם המשפחה שלו, צידון, הם, ארוניק והצידון הזה, הצליחו לפגוע בשני מטוסים מצריים שהגיעו לאזור אשקלון. אז הם פגעו בהם והורידו אותם, את המטוסים האלה, זה ארוניק. והשני היה אמה ספקטור, עמנואל ספקטור. לימים היה אחד מהאנשים שתפס את את אייכמן בארגנטינה, אמה ספקטור. אז שני החבר'ה האלה היו מופקדים על הפעילות החבלנית לכיוון המצודה וניסיון לפגוע, להפקיע את המצודה. אז היו בדרך למצודה, היו גדרות תיל רבים, וארוניק ואמה הפעילו את החומרים שהיו בידיהם כדי להפקיע את הדרך למצודה. בסופו של דבר לא היה להם מספיק חומר, ואז קיבלו הוראה, אל תמשיכו בדרך, ואנחנו, אתם תחזרו החזרה, ואנחנו נבקש עוד חומר מג'חולה מלמטה. ואז הערבים כל הזמן צעקו וקינטרו אותנו, תבואו, תבואו, אנחנו נחכה לכם, אנחנו נעניק לכם מה שמגיע לכם. ככה הם דיברו בערבית. והייתה תחושה מאוד קשה. אנחנו ירדנו, זאת אומרת, ירדנו מהחלק של הגדר, ויצאנו והיינו תקופה של כמה שעות היינו מעבר, מרחוק, ממרחק מהמצודה, והייתה חוליה שירדה למטה לג'חולה להביא חומר. והחומר הזה, בהמשך היום,
הביאו את החומר הזה של הפיצוצים, ואנחנו במהלך היום, אנחנו הסתובבנו מעבר למצודה, לא על יד המצודה, היינו מרוחקים במידה מסוימת. והלכנו ברגל לרמות נפתלי. רמות נפתלי היה מושב שהיה לא רחוק מהמצודה. הסתובבנו שם ברמות נפתלי, וגם היו במקום, היו מבנים כאלה שהצבא הבריטי הכין לקראת מלחמת העולם השנייה. היה חשש שהצרפתים, שהם היו בקשר עם הגרמנים, שאולי הם יגיעו ארצה מלבנון. אז האנגלים הכינו כל מיני מאמורות כאלה כדי שאפשר יהיה לפעול נגד הצרפתים במקרה שהם יגיעו. אז באותו יום הסתובבנו והיינו שם במאמורות האלה. בלילה, שהחשיך והיה לנו כבר את החומר שהגיע מלמטה, התקרבנו שוב פעם למצודה, והפעם היה שקט גמור. היה לנו פחד עוד יותר גדול מה שהפחד שהיה בלילה של לפני זה. כי חששנו שיש לנו איזה מלכודות, הם הכינו מלכודות שאנחנו אמורים לקבל פגיעה הרבה יותר חמורה מה שהיה בלילה שלפני זה. כי הם היו שקטים ולא דיברו. כאן צריך להוסיף שני דברים. במהלך הלילה הראשון, הגיע מטוס קל, זה שנקרא בשעתו פרימוס, והטיל מספר פצצות על המצודה. בנוסף, היו מקלעים של 20 מילימטר, מקלעים חמורים, גדולים, חזקים, שהם ירו מג'חולה מלמטה, לכיוון המצודה, ופגעו במצודה וגם בצריח שהיה מעל המצודה. זה היה בלילה הראשון. בלילה השני, כפי שאמרתי, היה שקט וחששנו כל הזמן. ודבר נוסף, לפנות ערב אנחנו הבחנו שהגיעו מספר משוריינים לכיוון מערב למצודה. היינו פתוחים שהמשוריינים האלה הביאו עוד תגבורת למצודה. המשוריינים של הסורים. של הלבנונים, ללבנונים. אז היו סורים, זאת אומרת, היינו פתוחים שהמשוריינים האלה הגישו תגבורת למצודה. הם באו והיו שם בתוך המצודה ואחרי זמן מה, הם יצאו מהמקום. עכשיו, אנחנו התחלנו להרגיש שאין מישהו במצודה. התקרבנו לשער, השער היה פתוח, וקיבלנו הוראה, אל תיכנסו למצודה, יכול להיות שם כל מיני מוקשים וכל מיני יש סכנה מכניסה למשטרה. אז חיכינו וקיבלנו הוראה לא להיכנס למשטרה עד שהביאו חבלנים, מומחים לחבלה, בדקו את המשטרה ונכנסנו למשטרה, היינו ממש עייפים והרוגים. היה אהרון יואלי ואני לקחנו שולחן גדול, שולחן שבכל משטרה יש שולחן כזה דלפק לפני היומנאי. הכנסנו את השולחן הזה לאחד החדרים הסמוכים, והסתרנו על השולחן הזה, וממש תוך דקה אנחנו נרדמנו. כי אחרי יומיים שלושה של אי שינה ועבודה קשה, אז ממש נרדמנו.
הנה נרדמנו וכל הבניין מזדעזע. התברר שבפינה הימנית, הדרומית מערבית, נזרק פגז מכיוון לבנון. בחדר הזה שישבו שני חברים של היחידה שלנו, אחד אליעזר בן אברהם, בן אמרם, והשני בן שבת, ושני אלה מהפגז הזה נהרגו במקום. והתברר שבן נבט נולד לו ילד או ילדה יומיים או שלושה לפני האירוע, ואמרנו לו, תלך הביתה, תבדוק את ה... תראה את הילד. הוא אומר, עד שהפעולה לא תיגמר, אני לא הולך הביתה. אז זה מה שקרה. אתה הרגשת, או שמישהו אמר לכם, שצבאות ערב תוקפות את... שצבאות ערב, שכל כן. הצבאות ערב, סוריה, מצרים, תוקפים בישראל, או שזה בא לכם כהפתעה? לא, אנחנו שם כל הזמן הזה שמענו, היינו... סיפורי זה לא שמענו, אבל העובדה הבסיסית אנחנו שמענו, ודאי. היה לכם מספיק ציוד כדי להיערך להמשך הלחימה אחרי ה-15 במאי? היו נשק מאוד מצומצם. הרובים הראשונים שקיבלנו כשהיינו בני ביושע בפעם הראשונה שסיפרתי קודם. הגענו לחולתה, לקיבוץ חולתה, ואז קיבלנו את הנשק הצ'כי, הנשק הראשון של הצ'כים, ואנחנו היינו צריכים, היה מלא גריז, היינו צריכים לנקות אותה, זה פעם ראשונה שקיבלנו רובים של ממש. כל הרובים האחרים היו מאוד מסכנים ועלובים. בוא, תמשיך לספר לי על הקרבות במרכז. במרכז היה בעיקרו של דבר מה שנקרא מבצע דני. אנחנו מהגליל ירדנו והיינו בסרפן, מה שקרוי היום צריפים. מתי ירדתם מהגליל? באיזה תקופה אתה זוכר? אין לי שום מושג, לא זוכר, אין אפילו איך לשחזר, אני אפילו לא יודע. אוקיי, אתה יכול להמשיך. אז היינו בסרפן, עכשיו צריך לשחזר מה שהיה. במהלך התקופה שהיינו בסרפנד, אז בפרק זמן מסוים העבירו אותנו לשער הגיא. בשלב הזה שאתם עוברים מהגליל לצריפין, אתה יכול לעבור בבית, לומר שלום, להתרענן לא, מעט? לא, אני לא יכולתי לעבור הביתה, אבל האמא שלי הגיעה לצריפין. פתאום אני ראיתי בשער של צריפין, האמת שהיא גרה, זאת אומרת, היא חייתה בראשון לציון, האמא שלי, אז היא ידעה איך להגיע לצריפין. האמא שלי נולדה בראשון לציון, והיא הכירה את כל האזור, וצריפין וסרפן, זה דבר כאילו שהייתה... בכל חייה, עוד מתקופת מלחמת העולם הראשונה. אז היא הגיעה פתאום לשער ואני רואה, מה זה? האמא שלי הגיעה. אתה יכול להמשיך. אז יום אחד אנחנו העברנו, זאת אומרת, העבירו אותנו לשער הגיא, והיינו בשער הגיא תקופה מסוימת, ואז הייתה איזו פעולה, שהייתה פעולת ניסיון לכבוש את לטרון,
זו הייתה פעולת נפל, לא הייתה מוצלחת, כיוון שהתברר בדיעבד שאנחנו, הגדוד השלישי היה אמור לתפוס איזה משלט, אבל זאת אומרת, להגיע למשלט מסוים ולכבוש אותו, והתברר שהמשלט זה לא היה המשלט שאנחנו היינו אמורים לתפוס, אלא משלט של גדוד אחר. בדיעבד, הפעולה הזאת הייתה פעולת נפל, ונהרגו שם מספר חיילים, לא של הגדוד שלנו, אבל של גדוד אחר. משם חזרנו לצריפים. ואז הייתה פעולת מבצע דני. מבצע דני התחיל בעיקרו בכיוון אזור גזר של היום. מדוע נקרא מבצע דני? על שם דני מס, שהוא היה מפקד הלמד ה', אני חושב. אז אנחנו הגענו לאזור גזר, משם התחלנו לנוע מזרחה, הגענו לכפרים ערביים, בין השאר, ענבה, אז היום זה קוראים לזה ענבה, אנחנו קראנו את זה, היה לנו, השם שלנו היה שונה, מכל מקום, האזור הזה שקיים כיום שלבים ובהמשך מודיעין, העיר מודיעין. אנחנו פעלנו בכיוון הזה, ובהקשר ללייזר אני אספר את הסיפור. אנחנו לפנות ערב, לא, אמרו לנו שאתם צריכים למהר להיכנס לאחד הכפרים שהיה כפר ג'ימזו. אמרו, בעוד בשעה 4 יגיע הפסקת אש. ואנחנו, תמהרו, תגיעו עד שעה 4, כיוון שאז יהיה הפסקת אש. הגענו לג'ימזו בשעה הנכונה, והתמקמנו בג'ימזו, בכפר הג'ימזו. התמקמנו ונראה מה שיפעל לנו, מה שיגידו לנו לעשות. נשארנו בלילה. בלילה היו כמה חבר'ה שתפסו שם תרנגולות וביקשו לצלות את התרנגולות. צלו את התרנגולות, ולפנות ערב הגיע שוב פעם מטוס קל כזה, פרימוס, מה שנקרא אז, והטיל פצצה או שתיים, טיל למקום הזה שהיה אמור להיות המדורה של התרנגולות. והיו שניים שנפצעו. אחד זה לייזר, אליעזר קרלינסקי, שקרוי היום קורן, ועמנואל קרלן, מראשון לציון. שני אלה נפצעו. תחזור על השם השני בבקשה. עמנואל קרלן. מה הייתה חומרת הפציעה שלהם? זהו, לפי מה שהסבירו לי בחופשות, שאם יש פציעות בראש, זה צריך שדבר מיד להגיע לבית חולים, כיוון שאתה בלילה בשטח, בזה, אתה לא יכול להבחן ולדעת מה הפציעה, מה הקשר, מה גודל הפציעה, מה חומרת הפציעה. אז הגיע למקום, איך קוראים לזה? ג'יפ, בג'יפ הכנסנו את לייזר, אליעזר קרלינסקי ואת קרלן. והתחלנו לנסוע, כי היינו אמורים לנסוע
למקום שהיה איסוף פצועים של הגדוד. וקרלן אומר, אני מכיר את המקום, אני מכיר את הדרך. ואנחנו נסענו בדרך, ואנחנו נוסעים, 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 ולא נראה שאנחנו מגיעים למקום. בדיעבד התברר שאילו היינו נוסעים ישר חזרה בדרך הזאת שקרלן הסביר לנו, היינו מגיעים באותו לילה לרמלה, שברמלה היה אז כל הלגיון היה קשור, היה... אז חזרנו חזרה, והגענו לנקודה שהייתה, היינו צריכים מיד לנסוע בה, והבאנו את אליעזר קרלן, את אליעזר קרלינסקי ואת עמנואל לאיסוף פצועים, והם נלקחו על ידי שניהם לבית חולים או למקום אחר. ואז אני חזרתי לזה, לג'ימזו, חזרתי לג'ימזו. זה הכפר הערבי, זה היה ג'ימזו, אבל בדיעבד זה היה כפר יהודי בתקופת המשנה. כי עכשיו יש שם יישוב גימזו. אתה יכול להמשיך. מג'ימזו, היינו בג'ימזו, בהמשך היום, למחרת שהיינו בג'ימזו, שהיה הסיפור הזה עם המדורה ועם התברר שמטוס כאן שלנו, הוא שפגע במדורה, כי התברר שהם לא ידעו שג'ימזו כבר בידינו, אז חשבו שזה אנשים של האויב, אז הם בגלל זה זרקו את הפצצה הזאת. בשעות היום הגענו לדניאל, דניאל, היום זה קוראים דניאל, בשעתו קוראים דניאל, דניאל בשעתו קראו, זה כפר ערבי דניאל, עכשיו קוראים לזה דניאל, אבל כמובן שזה אותו יישוב, באותו מקום, לאורך כביש אחד, והפיקוד נתנו הוראה לבצע פעילות לכיוון לוד, לבדוק מה המצב של האויב בלוד. הלוחמים הגיעו לפאתי לוד. כמובן שבאזור הזה יש המון סוחות של סברס, מסוחות של סברס. וקיבלנו הוראה שאין, אין, אין, האויב לא פועל נגדנו, והחליטו שאנחנו נמשיך לכיוון לוד. אנחנו היינו, רובנו היינו באוטובוסים אזרחיים כאלה. מתברר שבמהלך הסיבוב שלנו, בכל כפר אנחנו נתנו אופניים, ואת האופניים שמנו על האוטובוסים למעלה. מתברר שנסענו בתוך המסוחות של הסברס, הערבים ראו את האופניים על הגגות של האוטובוסים, והבחינו שבאוטובוסים, ואז התחילו לירות עלינו על האוטובוסים, התחילו לירות עלינו באש. בסופו של דבר, הגענו לכביש, היום זה כמובן השתנה כל המצב, אז בשעתו היה כביש שעבר מלוד לכיוון רמלה. ובדרך אנחנו הגענו ליחידה הזאת של משה דיין, היה יחידה
נסעה בג'יפי ובכוחות אש יצאו מכיוון לוד לכיוון רמלה וחזרו וירו באש רע וכנראה הממו את החיילים שהיו בלוד וברמלה. ואנחנו הגענו ואנחנו עם הכוחות שלנו, הגדוד השלישי, נכנסנו ממש לתוך לוד. נכנסנו ללוד. בלוד אנשים היו עמומים גם כן, בעובדה שאנחנו הגענו מזווית שלא הייתה מוכנה לקבל אותנו. והגענו למרכז לוד. אני לא הייתי במקום בדיוק במקרה הזה שקרה, אבל היה סיפור שהתבצרו באחד המסגדים הקטנים, התבצרו ערבים והתחילו לירות לחיילים שלנו. ואז היה אחד מהחיילים שלנו ירה עם פיאט, פיאט זה משק נגד טנקי כזה, והוא פגע במסגד הקטן הזה וגרם שם לנפגעים רבים. והפסיקו את האש נגד החיילים שלנו. עכשיו אני אספר דבר נוסף. אנחנו קיבלנו הוראה להוציא את האוכלוסייה ממקומותיהם על מנת ולהפנות אותם לכיוון מזרח כדי לשבש את הכוחות של הליגיון הירדני שהיה אמור לעלות ממזרח לכיוון לוד כדי לסלק אותנו. אז קיבלנו הוראה כאילו להפנות את האוכלוסייה מזרחה כדי לשבש את הכוחות של הליגיון שאמורים להגיע מהכיוון המזרחי. מה שעכשיו אני לא שוכח, בהתחלה ריכזנו את האנשים במסגד ובכנסייה. אז היינו מפנים את האנשים, אז הם הקפידו שכל אחד שייכנס למקום שמיועד לו, בין האוכלוסיים המוסלמים למסגד והנוצרים לכנסייה. כאמור, ריכזנו את האנשים בשני המבנים, הכנסייה והמסגד, אבל בהמשך חלק מהאנשים הופנו מזרחה. אבל אני לא יכול לשכוח ולא אשכח לעולם את התנועה, התמונה הזאת שהתפתחה באותו זמן. אנשים תחילה קיבלו את ההוראה כמובן לנסוע מזרחה, לנוע מזרחה. בהתחלה כל אחד הניח על צווארו ועל ראשו ועל כתפיו כל מיני מצרכים ששייכים לביתו, למשפחתו, התחילו לנוע. הם נעו לכיוון מזרח, אבל במהלך הדרך כל פעם היו זורקים איזה חפץ או מצרך שהם לא יכולים להמשיך לנוע איתו. ונוצר מצב כל כך נורא והיום למי ש...
רגיש למצבים כאלה. אני נחרט בזיכרוני את המצב הזה שמגרשים אנשים מבתיהם. אמנם אלמלא אנחנו היינו מגרשים אותם, הם היו שוחטים אותנו. אבל המציאות הזאת הייתה מאוד לא נוחה, ועד היום אני זוכר את התמונה הזאת. ספר לי על המשך הלחימה. עכשיו... ספר לי על התוצאות של מבצע דני. מה התוצאות? אני לא יכול, היסטוריון יכול לזה, אני לא יכול בדיוק לומר, אבל כמובן הפעולה הזאת ש... של כיבוש לוד ורמלה, הלא בהמשך גם היה כיבוש של רמלה, אבל אנחנו לא היינו ברמלה, הגדוד שלנו לא היה ברמלה, היה כיבוש של לוד. אבל זה בשביל הציבור המוסלמי בארץ, הכיבוש של לוד ורמלה זה היה זעזוע עצום בשבילם. עצם זה שגם חלק גדול מהאנשים, האוכלוסייה הופנה מזרחה והגיעו לרמאללה, מלוד עד רמאללה. אנחנו בכל אופן בקטע שלנו באיזשהו זמן הגענו לכפר שנקרא אלבורג', זה נקרא אלבורג'. היום מצוי בפעתי העיר מודיעין. יש מקום ויש שלט. אז אנחנו בשלב מסוים הגענו לכפר, כפר בורג', אלבורג', הגענו לכפר הזה. והכביש, הכפר היה פנוי, לא היה פעילות שלנו בכפר הזה, כנראה היה הכפר הזה נטוש בעקבות פעילות של פועלים, של כוחות אחרים, של לא שלנו, אולי של כוחות אחרים, שלא של הגדוד השלישי, אלא של כוחות אחרים. אנחנו התמקמנו באלבורג' ומתברר שהמקום הזה, אלבורג', היום זה על יד רעות, ורעות, ואיך זה נקרא המקום הזה שם, על יד, בהמשך למודיעין. התברר שזה היה מקום מאוד חשוב ללגיון הערבי, והתכוון ורצה לחזור ולכבוש את המקום הזה. לפנות ערב, לפנות ערב, אי אפשר לא להגיד, כן, לפנות בערב, נוכחנו שמגיעים משוריינים מכיוון דרום ועולים במעלה של העלייה לכיוון הכפר. הכוחות הכלים היחידים שהיו בידינו באותו זמן היו הפיאץ שהזכרתי קודם, פיאץ שמאוד פרימיטיבי, שכדי להפעיל אותו זה מאוד מסובך וקשה, אבל היו שלושה לוחמים שהפעילו את הפיאץ הזה והצליחו לפגוע בשני משוריינים. זה משוריין עם תותח בראש, בראש המצעה. יש איזה צריח כזה למעלה. והצליחו לפגוע בשניים מהמשוריינים. המשוריינים נפגעו, וכנראה פגעו גם בנהגים של המשוריינים, והם התחילו זאת אומרת, לא להתרחק, אלא לנסוע לאחור, וזה היה שם מורד, כפי שאמרתי קודם, והם נפגעו. נפגעו, כנראה גם הנהגים נפגעו. והיו לידם, בסמוך להם, היו גם
רגלים, היו רגלים שהם גם כן התכוונו בהמשך למשוריינים לכבוש את המשלט הזה של, של אלבורג'. אז הצלחנו על ידי הפעולה הזאת למנוע מהמשוריינים האלה לעלות למצודה, לתל הזה, וגם למחרת הגיעו תותחים של שני מילימטרים כאלה, שגם כן הם ניסו, גם כן ביום למחרת ניסו שוב פעם לנסות לכבוש את המקום. ואנחנו, גם אותם אנחנו פגענו בהם, והם לא חזרו ולא ניסו לזה, לתפוס את המשלט הזה. זה נקרא אלבורג', ויש שם שלט מאוד ככה ברור ומפורט על כל הפעולה וכל ה... עכשיו, מה עכשיו? באיזה עוד פעולות היית במרכז? זה היה בעיקר, מהמרכז, זה לוד, זה סיפור גדול, זה סיפור ארוך, סיפור רחב, זה לוד, אלבורג', ג'ימזו, אלבורג', זה היה מה שהיה הפעולה הזאת שלנו, בכל אופן של היחידה שאני הייתי בה. מה לא סיפרת מלוד? התמונה הזאת שסיפרתי קודם, זו תמונה שאני לא שוכח אותה אף פעם. ספר על הלחימה בנגב, מתי ירדתם לנגב? אנחנו... אני שכחתי ש... המפקד הפלוגה שלנו אמר שכל אחד מבעלי התפקידים צריך לצאת לקורס ממקפים. באלבורג' נהרגו שני, עכשיו נזכרתי. באלבורג' נהרגו שניים. יצחק סנדלר ואילן בילר. טוב, אז הפקד הפלוגה שלנו אמר שכל... בעל תפקיד צריך ללכת לקורס ממקפים. אז בין השאר שלחו אותי, שהיה חובש הפלוגתי של הפלוגה, והיה עוד אחד שהיה מדס, ספורט, עסק בספורט, ועוד שניים או שלושה. אז הייתי בקורס ממקפים בדליה, בתקופה הזאת, שבין סיום מבצע דני ועד לירידה לנגב. אז כשאני הייתי בקורס למקפים בדליה, התמשך איזה חודש או משהו כזה, אז כל הגדוד יצא לנגב. איך יצאו לנגב אז? הנגב היה נצור, הצבא המצרי תפס את השטח מאשקלון עד קריית גת. כל הדרך הזאת הייתה בידי המצרים, וכך אי אפשר היה בכביש, אי אפשר היה לנוע לנגב. הדרך היחידה לנגב הייתה או באווירון, במטוס, או ברגל. אז כל הגדוד, אני עוד הייתי עוד בקורס, אבל כל הגדוד ירד לנגב מנגבה עד אזור של עיראק סוידן, זה היום מצודת יואב. אז היה עיראק סוידן. אז ברגל הם הלכו בדרך הזאת, וכשסיימתי את הקורס, הגעתי כמובן לצריפין, ומצריפין הלכתי באותה דרך לכיוון
לכיוון הנגב. כשאתה מדבר על הקורס, אתה מדבר על הקורס חופשים. לא, לא, אני, הקורס מקפים. קורס מקפים. כן. אז יצאתי גם מקורס מקפים שסיימתי אותו. ואיך הגעת לנגב? ברגל. הלכנו ברגל. מנגבה, יצאנו מרגבה. מנגבה, נגבה. נון. נגבה. הגעתם מצריפין לנגבה ברכבים? באוטובוסים. באוטובוסים, אוקיי. מנגבה. עברנו כמובן עם מדריך או מישהו מהחבר'ה. יצאנו דרומה לכיוון הנגב. והגעתם, הבסיס היה בנגבה. לא, הבסיס היה לנו בצריפין. הבסיס היה בצריפין, הגעתם לנגבה? בלילה אנחנו הגענו לנגבה. מנגבה לא הייתי היחידי, הייתה קבוצה של חבר'ה שהיו שייכים לפלוגה, זאת אומרת, לגדוד השלישי. ומשם הלכנו ברגל וחצינו את הכביש הזה שמוליך מאשקלון לקריית גת. אוקיי, ונתנו לכם את המטרה? נתנו לכם... לא, ידענו שיש איזה משלטים, יש... היו משלטים צפוניים והיו משלטים דרומיים ו... ואמרו לנו שאנחנו נגיע למשלטים הצפוניים, ואנחנו, כשעברנו כברת דרך מסוימת, הייתה כנראה איזו סיסמה שאנחנו מצאנו את המשלטים המתאימים שאנחנו צריכים להיות שם. ואתה זוכר באיזה משלט אתה היית? במשלט, אני הייתי חובש גדודי, חובש פלוגתי, אז הייתי לכל המשלטים הצפוניים, זה נקרא המשלטים הצפוניים. אני זוכר ש... בבוקר אני עשיתי סיור בין כל המשלטים כדי לראות איפה כל המשלטים מצויים, ובין השאר הגעתי למשלט שבו הרוב של החיילים היו חיילי גחל שמדברים רק יידיש, ומי שהיה שם, המדריכה והמורה הייתה ממש מה תמר אבידר, אישיות ידועה מפורסמת. מה היא הדריכה? מה? היא הדריכה, אמרת. לא, היא הייתה המורה, היא לימדה את הגחלים, את האנשים מחוץ לארץ, היא לימדה אותם עברית. ומי שאני זוכר, שמי שהיה ממקף שם ב... ביחידה הזאת שבה היו הגחל, אנשי הגחל, היה יהודה דקל. יהודה דקל, שהמוזיאון שבנבי יושע, אני חושב, רשום על שמו. אוקיי, אז הגעתם למשלטים צפוניים. כן, אז למחרת, כל הגדוד היה, זה היה באיזה חודש. אוקטובר או משהו כזה. רוב הגדוד השתרע בחולות של ואדי חסי. זה ואדי ידוע, ואדי עכשיו ואדי שקמה, היום זה נקרא ואדי שקמה. חולות לבנים כאלה, אז כל הגדוד היה בחולות האלה של ואדי שקמה. והיו שם אוהלים, אוהלי סיירים, אוהלים אחרים, אני כבר לא זוכר. אז כולם היו שם באוהלים האלה, הסתרו, ואם היו צריכים לעשות ללכת לאיזו פעילות, אז היו לוקחים מהחבר'ה שהיו שם ביחידה הזאת. עכשיו, זו הייתה תקופה מסוימת. לקראת החורף. בחורף, היחידה שלנו עוברה לקיבוץ גבים, קיבוץ שקיים עד היום.
הפלוגה שלנו, פלוגה ג' עברה לקיבוץ גבים, ואנחנו היינו בקיבוץ גבים כבר לקראת החורף, בשם הצריפים, היינו שם ספונים בצריפים בקיבוץ גבים, קיבוץ מאוד קטן ומאוד מצומצם. הפעולות שלכם במשלטים, כן. הצלחתם להשתלט על המשלטים, ותספר לי עוד קצת על ה... במשלטים לא היה פעילות מיוחדת, הם רק סיורים ובדיקות עם... בשטח, בסביבה הקרובה, אין כן שם, כאילו, מי שהיה שם באזור זה היו מצרים. אז היינו בודקים ומבררים אם אין מצרים שמתגנבים למשלטים שלנו. זה הייתה הפעילות במשלטים. אבל מה שאני לא יכול לשכוח, כשהיינו נוסעים למשלטים, אני הייתי נוסע למשלטים כדי לבדוק מה מצב הבריאות, או אם יש מישהו שחולה ונזקק לתרופות או לרופא או משהו. אז בדרך לשם, למשלטים הצפוניים, בדרך, היה קטע של כביש, של היום זה כביש שמוליך לשדרות. אבל היה כביש מסוים שהיינו, כשנוסעים למשלטים הצפוניים, אז היה קטע זה שאנחנו היינו עוברים בו, כביש אספלט ממש. וכשהיינו עוברים בכביש הזה, בקטע הזה, היה שלט. בשלט היה כתוב שלט האוטובוס של דרום יהודה. בשעתו היה קואופרטיב של דרום יהודה, זה נקרא. ואז היינו עוברים ואנחנו היינו רואים את השלט הזה, דרום יהודה. חשבנו לעצמנו, איפה בחיים אנחנו נראה את אוטובוס של דרום יהודה יגיע למקום הזה? בתקופה ההיא, בזמנים ההם, לא חשבנו על זה, על שדרות, ולא חשבנו על קיום שדרות, ועל ההפגזות שמפגיזים את שדרות. אז היינו חלומים. המצרים, בשעתו, הגיעו עד לאשדוד. והיו לו זרועות מאשקלון לכיוון קריית גת, ומקריית גת היה המשך שמוליך לכיוון חברון, ובהמשך שמגיע לירושלים. ברמת רחל היה חלק של המצרים שהגיעו לשם. אז כמובן שהכוחות הישראליים היה זאת אומרת, אמור להוציא את המצרים מהמקומות שהם כבשו, שהם שבויים בהם. אז הפעולה הראשונה היה כיבוש דרך לנגב, כי הנגב, כפי שאמרתי, היה נצור. היו משלטים בעירק סוידן, מצודת יואב, ובהמשך, לכיוון קריית גת, היו גם כן כוחות מצרים, עירק סוידן, עירק אל מנשיה, ועוד משלטים של המצרים היו זה, במקומות האלה. אז רצו לשבור קודם את השטח, את האזור הזה, אשקלון עד קריית גת. וכמובן מאשדוד ועד לאשקלון. כל הכוחות המצרים היו מפוזרים במקומות האלה. במקום מסוים, אני כבר לא זוכר בדיוק איפה זה היה, הייתה נקודה שאנחנו הפסקנו את הפעולה הרצופה של המצרים מעזה לכיוון אשדוד. מעזה לכיוון אשדוד. ואז המצרים ביקשו לשבור את ההפסקה הזאת שאנחנו, הכוחות שלנו, הפסיקו. ואז
באיזשהו זמן, זה בזמן שאני עכשיו מדבר על בית חנון. אנחנו, הגדוד שלנו, והפלוגה שלנו במיוחד, פלוגה ג', היינו בגבים, כפי שאמרתי. ואנחנו, לפנות ערב, הלכנו ברגל כמובן, לכיוון מערב, לכיוון הים, לכיוון מערב, והגענו לאיזה רכס שאנחנו, כל החבר'ה שלנו, כל החברים שלנו קוראים לזה, גבעת, רפי, גבעת רפי, של שלט, שלט רפי, שלט רפי, שלט רפי, רפי. בהמשך אני אספר על רפי. אז אנחנו במקום הזה, במשלט רפי, אני עומד בסדר, אני יושב בסדר. בסדר גמור. אז הלכנו ברגל למקום שקרוי בשמנו עכשיו משלט רפי. ותפסנו את המשלט הזה. והמשלט הזה היה אמור לשבור את הכביש הזה שמוליך מאשקלון עד עזה. ואנחנו, הכוחות שלנו היו מאוד מצומצמים ודלים מבחינת אש. אז אנחנו היינו יורים לכיוון הכביש הזה שמוליך מאשקלון לכיוון עזה. והמצרים היו פועלים כלפינו באש עצומה ונוראה, זה לא יתואר, היו בפגזים ובשרפנלים, זה דבר נורא והיום, השרפנלים האלה. ובפגזים ובנשק, בנשק קר, נשק, כלומר, יריות של פגזים ותותחים ו... דברים לא רעים. והם רצו לסלק אותנו מהמשלט הזה שתפסנו, שאנחנו היינו להם בגרון שלהם. כי הם חששו שאנחנו לא נאפשר להם להמשיך לנסוע לכיוון עזה. ויראו לנו כמויות כאלה של נשק ותחמושת, שזה בחיים שלי, אני לא, אפילו לא ראיתי באיזשהו מקומות. והיו לנו נפגעים ופצועים. וביום אחד, שאני כבר לא זוכר, לא יודע אם רשמתי את זה באיזשהו מקום. בכל אופן זה רשום מתי שהוא נהרג. היו לנו לפחות איזה 10 הרוגים בפרק זמן הקצר הזה. אני, כל החברים, חפרו מאמורות, וזה היה במקום שבמשלט הזה הוא משלט חפור, כפי שעכשיו רואים בזה, במחפרות האלה שרואים בטלוויזיה. אז כל החבר'ה חפרו חפירות בזה, וכשהיה הפגזים האלה היו יורים, אז כל המחמורות האלה היו, זאת אומרת, מפילות את עצמם. והיו אנשים שכמעט נפלו מתחת לחפירות האלה. אני והמפקד הפלוגה שהיה שמו רפי, רפי גיזבורג, התרנגול, זה הכינוי שלו היה התרנגול. הוא היה מפקד הפלוגה ואני היה החובש הפלוגתי. אז אנחנו חפרנו איזה מאמורה כזאת, ובתוך המאמורה הזאת אנחנו, שנינו, התחפרנו. ויום אחד, הקמנו איזה חפירה של פצועים, מי שנפצע, היינו מכניסים אותו למחפורת הזאת. ואז אני אומר לרפי, אני שומע שמגיע איזה קומנדקר.
ואני רוצה לצאת למקום של הפצועים, לראות איזה פצוע עדיף שיצא מהקומנדקר. אז הוא אומר, תשמע, אני עכשיו שומע שמגיע תותח 20 מילימטר, אז אתה יוצא לפצועים ואני יוצא ל-20 מילימטר. יצאנו מהמחפורת הזאת, עמדנו בכניסה של המחפורת ונפל פגז, הוא נפצע, הוא קיבל פצע ענקי כאן בחזה ואני לא נפגעתי. אז אני רץ אליו ורציתי לעצור את הזה, אז כל החזה שלו היה מרוסק. הבנתי שאין מה לעשות, אין מה לעזור לו. ואז אני צועק לקומנדקר הזה, שהגיע קומנדקר לזה, אני צועק, ינקלה, ינקלה, בוא תעזור לי. אז הנהג אומר, ינקלה גם כן נפצע. אז אני צעקתי לחבר אחד, גם כן חובש, בנימין, בא. אז בא איזה מישהו חובש, ועזר לי וזה, ואז הקומנדקר לקח את החובש, את רפי, או שאני לא זוכר כבר, היה איזה עוד ג'יפ שהגיע ולקח את רפי, ולא, והקומנדקר שבא ונפצע עם, היה שמו ינקלה מטרי, החובש הגדודי היה ינקלה מטרי, זה שהוא נפצע גם כן. אז הוא, יחד עם הנהג שהביא אותו, לקח את אותו, ואז את רפי, הגיע ג'יפ ולקח את רפי. ואז הייתה מהומה נורא, כי שרפי הוא מפקד הפלוגה, זה היה מפקד נערץ שידוע עוד מתקופת טרום המדינה. אז הייתה מבוכה עצומה אצלנו בגדוד, בזה. ואז בהמשך הביאו מפקד פלוגה חדש, זאת אומרת חדש, הוא שייך לגדוד, אבל הוא הגיע ותפס את מקומו של רפי. ואחר כן הייתה איזו הפוגה, ועברנו לאיזו תקופה, באה יחידה אחרת ותפסה את המשלט הזה של רפי. ואנחנו באותו לילה יצאנו לאיזה משלט כדי למנוחה מסוימת, להרגיעה מסוימת, איפה שזה היום נמצא שדרות. ונשארנו בשדרות איזה יום או יומיים, אני כבר לא זוכר. בהמשך הייתה כנראה איזה הפוגת אש. אני חושב שהייתה הפוגת אש. כן, הייתה הפוגת אש. והמצרים לא ירו יותר. ואז באותו לילה נסענו עם קומנדקר, עם איזה ג'יפ, אני כבר לא זוכר, ירדנו ויצאנו לכיוון בית חנון. הגענו לבית חנון, בבית חנון היה שם מסגד, במקום המרכזי היה מסגד. אז המסגד הזה התמקם המרפאה של כאילו של הפלוגה. ובהמשך הזמן היינו בבית חנון, והתברר שהמצרים חשבו שיש חסימה, שהם לא יכולים לנסוע בכביש, אז הם פתחו דרך חולית כזאת, היה שם מסילת ברזל, אז מעבר למסילת ברזל, אז הם סללו דרך סולי כזה של עם פסים כאלה של ברזל, פלדה, אני יודע מה, ואז הקימו דרך בורמה כזאת שהם נסעו בדרך הזאת. ונסעו לכיוון עזה. והייתה הפוגה ופסק אש, אני יודע, בפרק הזמן הזה הקטן.
והיינו בזה, והיו שם פשפשים, יש לי תמונה כאן של הפשפש הזה. תראה לי אותו עד מעט. כן. איך אתה כילד בן 17-18 מרגיש עם כל כך הרבה אבדות בין הידיים? החברים שלך הולכים לך ככה? אבל אנחנו היינו בתוך האש, אנחנו לא היינו, היה לנו זמן לחשוב אפילו. היו חברים שממש מילדות, שאנחנו למדנו בית ספר וזה, אבל לא היה לנו זמן לתאם בזה. היה איזה סיפור, זה... תספר לי על על העבדה שלכם, על העבדה השנייה של ה... כן, אז אני מספר על עמוס בן פורת. אז... איפה הוא, תזכיר לנו איפה הוא נפטר? הוא נהרג במצודה של צפת, הפעולה הראשונה של צפת. ו... הצליחו לטפל בו? לא היו רופאים מתאימים לפציעות כאלה שהיו בבטן, ולא היה אמצעי ניתוח בכלל. שום דבר לא היה בבית חולים הזה, זה היה בית חולים של עיניים, אני חושב, ששום דבר מעבר לזה לא היה אפשר לטפל בו. מה הרגשתם? רע מאוד. הוא מת נגד עינינו ולא יכולים לעזור לו. וקברתם אותו? מה? איפה קברתם אותו? רגע, אז החלטנו שלהציב, איך קוראים לזה? יראת כבוד, יראת כבוד. אנחנו החלטנו לעמוד מול הגבייה שלו, לעמוד... התחלפנו מספר, במשך השעה, התחלפנו אנשים ועמדו כל הלילה, עמדנו ליד הגופה שלו. בסוף הגיע חבר ששמו קוטי, שהוא חבר ילדות, הוא היה שכן שלו. הוא אומר, אני רוצה לראות את עמוס. אז הוא הרים את הסדין, והסתכל בו, התבונן בו, ועזב. אחרי 3 או 4 ימים או 5 ימים, הקוטי הזה נהרג בצמח. יש לך את השם המלא של קוטי? כן, קוטיאל פונט. פונט? פי וו נון תת. אתה יכול להמשיך. אז קוטי נהרג מספר ימים לאחר מכן בפעולה נגד משטרת צמח. התכוונו, הסורים תפסו את משטרת צמח, והם התכוונו, ליחידה שלנו, להיכנס למשטרה ולסלק את הסורים שם. בכל אופן, הוא קיבל כדור והוא נהרג במקום. יומיים לאחר מכן, בעין גב, היה חבר אחר, שמו אפרים פוקס. אפרים פוקס הסתובב כל הזמן בעין גב, והוא אומר, אני לא אוכל לחזור לפתח תקווה, איך אני אפגוש את ההורים של קוטי, איך אני יכול לדבר איתם, איך אני יכול להגיד להם משהו. לא הספיק, לא עברו כמה שעות, ואפרים פוקס הזה נהרג עם הפגז הזה שהגיע מלמעלה. אחרי שלחמת בבית חנון, לאן עברתם? היינו בבית חנון. היינו בבית חנון תקופה לא ארוכה מדי. ואחר כך אנחנו יצאנו מהנגב, בכלל לא חזרנו מהנגב, עזבנו את הנגב וחזרנו, עברנו
חזרה ל... ל... לאן הגענו? באיזה שלב התגייסת לצה"ל? מה? באיזה שלב התגייסת לצה"ל? עזבת את זה? אני חושב באחד בפברואר 48. זה מבחינה חוקית, אני לא יודע, יש לי כאן את זה. מהנגב עברנו לאן? לבית שאן. הגענו לבית שאן. חזרתם חזרה צפונה. כן. והיינו תקופה מסוימת בבית שאן. במהלך התקופה הזאת שהיינו בבית שאן, הייתה לנו הזדמנות להגיע לאקו. באקו, בשעתו, התנהל משפט נגד ילין פרידמן שמואלביץ', אני לא זוכר את השם הפרטי שלו. מתתיהו שמואלביץ'. היה להם משפט צבאי, כי היה נרצח ברנדוט, היה... ברנדוט, הוא היה כאן שליח של האום, אני לא זוכר בדיוק. אז הם האשימו אותם שהם רצחו את ברנדוט. אז אנחנו... ובאנו לאקו כדי להשגיח על המשפט הזה, כי חששו שהחברים של שני הנאשמים ינסו לשחרר אותם מהכלא. מאיזה ארגון הם היו? הם חשבו, מהלכי, קשור, מהלכי, זה הכוונה והמחשבה. חשד היה שזה הלכי. אז אנחנו באנו לחפות ולהבטיח שהם לא יבואו החברים שלהם כדי לשחרר אותם מהכלא. אז היינו איזה חודש ימים היינו באקו, ואז, אני לא יודע שאם אז... קיבלתי את הרצון ללמוד משפטים, או שזה לאחר מכן בלי כל קשר למשפט הזה. אוקיי. מאקו? מאקו עלינו להתיישבות. אז קיבלנו שחרור מוקדם מהצבא למי ש... אמור לצאת להתיישבות, להקמת יישוב, אז זה קיבל שחרור מהצבא. אז השתחררנו מהצבא ב-17 במרץ 49, כך אני חושב. חזרתם להכשרת כנרת או שמיד הלכתם והקמתם את ארץ? לא. מהצבא ב-17 במרץ 49, כך אני חושב, אז אנחנו, חלקנו, עברו לרמת יוחנן, לקיבוץ רמת יוחנן, כדי להשתלם עוד פעם בחקלאות, לקראת העלייה להתיישבות, וחלק אחר, ואני הייתי ביניהם, עברו לבן שמן. בבן שמן הייתה קבוצה של חברים שבסופו של דבר התלכדו לגרעין שלנו. ואנחנו היינו בבן שמן, גם אליעזר קורן ואשתו לעתיד. ברטי. אז הם היו שם, ההולנדים, היו שם קבוצה של הולנדים. אז הוא הכיר אותה, את ברטי, ומאז הם נפסו לחייהם כל החיים. ספר לי בבקשה על הקמת קיבוץ ארז. בדרך כלל, כדי להקים יישוב, קיבוץ,
היה צריך קשר לאיזשהו ארגון שהיה כבר קיים מזמן, הרבה זמן. למעשה, אנחנו התקשרנו למה שהיה אז חבר הקבוצות. חבר הקבוצות, שחבר הקבוצות שזה גרעינים של קבוצות בקיום ובהתהוות. אז אנחנו התקשרנו לחבר הקבוצות כדי להקים אישור באמצעות חבר הקבוצות. במקור התכוונו להקים קיבוץ או קבוצה, אז היה קבוצה ככה, זה קרוי. אנחנו התכוונו להקים קיבוץ בגליל. למה תמיד שואלים, למה קוראים ארז? לא, ארז זה בנגב, זה, ארז מופיע בנגב, וארז זה בדרך כלל קיים בגליל. אז מי שירצה לשאול את השאלה הזאת, אז אנחנו נעלה לו. שאנחנו התכוונו לעלות בקיבוץ בגליל. אבל בשעתו הגיע אברהם ארצפלד, שהיה אחד מהגדולים של ההתיישבות, ואמר, בגליל יש הרבה מקומות של קיבוצים, ויש קיבוצים רבים, והנגב כולו, אין אף יישוב, וצריכים להרבות יישובים בנגב. והוא עבד עלינו, והצליח לשכנע אותנו שנעלה את הקיבוץ שלנו, נעלה דווקא בנגב. וכך יצא שאנחנו קיבלנו את המקום, את השטח הזה של הקיבוץ ארז, וכך יצאה הבת שלי, הנכדה הראשונה, הבת הראשונה של ארז, שמה ארזה, הבת שלי הראשונה. ספר לי על הקשיים של שבהקמת קיבוץ ועל הקיבוץ לא היה לנו שום אמצעים שאנחנו בקיבוץ ראשון לא היה לנו שום מפעל ושום אמצעי שאנחנו יכולים להתפרנס מהם. אז אני זוכר בחלק גדול מהזמן אנחנו התפרנסנו מסלילת כביש, כביש סעד, לא כביש סעד של היום, אבל במתווה הזה של סעד של היום, בקיבוץ, בקטע הזה, החבר'ה שלנו עבדנו בתור סוללים, וסוללים של פעם, לא של היום, שעושים את זה בצורה מודרנית, עם כלים מודרניים, וזה, עבדו בכביש, יום שלם עבדו בכביש עם אבנים ועם אספלט, וזה היה מאוד עבודה קשה. אז זה דבר אחד שאנחנו התפרנסנו מהעבודה הזאת. מעבר לזה, התחלנו לעסוק בחקלאות. כלומר, חרשנו קלטרנו וביצענו כל מיני עבודות חקלאיות. בשעתו הקיבוץ שלנו, ארז, הוא לא היה במקום הנוכחי. בהתחלה הוא היה בשטח שהיום קיים השטח אור הנר, יותר קרוב לכביש של נרעם ושדרות. אז הייתה חקלאות, קיבלנו את השטח הזה, היה שטחים, איך קוראים לזה? מוברות, אדמות מוברות, מוברות, מוברות מ, ו, ב, ר, ו, ת, מוברות. אז היינו חוכרים את השטח, האדמות המוברות, למעשה אדמות שכל הכפרים של ערבים שהם ברחו ממקומותיהם. ואנחנו קיבלנו את האדמות האלה כדי לאבד אותן, ואנחנו איבדנו את האדמות האלה. היו אדמות של חקלאות, חקלאות קיץ של סורגום ואיך קוראים לזה?
חמניות וכל מיני עבודות אחרות שאנחנו איבדנו אותן. אז לא היה לנו אפשרויות להשקות, השקעה לא הייתה לנו. אז היו בדרך כלל אדמות שהיו מועבדות רק בקיץ בדרך כלל, כי בחורף, אני לא זוכר שהספקנו לעבוד, לעבד את האדמה בחורף. איבדנו בעיקר את האדמות בקיץ, היו דורה וסרגום ועוד כל מיני עבודות. למי מכרתם? מה זה, את האדמה? לא, את היבול. את היבול? בדרך כלל לתנובה. בדרך כלל לתנובה, או לתנובה, או לכל הארגונים האלה שאנחנו היינו קשורים עם, עם חבר הקבוצות, לא, חבר הקבוצות, הקיבוצים זה לאחר מכן. מה, אני רוצה לשאול, מה לך נער עירוני? כן. שהוריו מפתח תקווה ואביו עסק אמנם בחקלאות, אבל בטח היה צריך את עזרתך. מה לך וליישוב חדש במדבר, אין שם גשם, האדמה היא שונה ממה שאתם עברתם בהכשרה. איך עברתם? אבל היה לנו אידיאל, אנחנו רצינו לעשות משהו יצירתי חדש שלנו, שאנחנו עשינו במו ידינו, אז רצינו להגיע לדבר שמושלם על ידינו ולא לקבל מדברים. כי הייתה לנו הרבה אפשרויות, היו הרבה קיבוצים ותיקים שביקשו שאנחנו נגיע אליהם ושנצטרף אליהם, ולא רצינו, רצינו רק קיבוץ עצמאי שלנו. ואיך התגברתם על הפער בין מה שלמדתם בהכשרה לבין האדמה בפועל של הנגב? אדמה ההכשרה שקיבלנו לא הייתה הכשרה של ממש. במשך השנים היינו הולכים להשתלמויות ולכל מיני קורסים, והיו לנו מספר מדריכים של קיבוצים ותיקים. היו מפעם לפעם היינו מקבלים מדריכים שהיו יחד איתנו, היו שוהים איתנו כל השבוע, היו איתנו והיו עוזרים לנו ומדריכים אותנו. אני רוצה לשאול אותך, מתי התחתנת? בג' בניסן תשי"י, 20 במרץ 1950. אליעזר, ספר לי בבקשה על יום החתונה שלכם בארז. החתונה שלנו בארז היו ארבעה זוגות. אליעזר, קורן וברטי. עזרא גרינבוים וברכה מקלב. אליעזר כהן ונחמה מאירמן, והיו עוד שניים, הייתה לכם חתונה משותפת? משותפת, ארבעה זוגות ביחד. אז נו, איך השם, נו, שכחתי את השם, את הזוג הרביעי, שכחתי. אוקיי, כל הקיבוץ הגיע לחתונה? בוודאי, מה זה, העניין הוא בזה, זה היה קיבוץ בחיתוליו, לא, הקמנו אותו בערך בנובמבר או משהו, והחתונה הייתה במרץ. ההורים שלך הגיעו לחתונה? בטח, כל המשפחה שלנו, אבל מה שקורה, אנחנו התחלנו לשתול בצל, בצל יבש. אז שהגיעו אנשים הגיעו אנשים מהעיר, אז כתפו את כל הבצלים שהיו לנו, היו לנו על יד הקיבוץ, היה מקשה, לא מקשה, אלא היה שטח של בצלים. לא השאירו בצל אחד במקום. הייתה תקופה לא פשוטה. לא, תקופת הצנע, אני לא יודע אם את שמעת על התקופה הזאת. אני אשמח שתספר לי על תקופת הצנע בארז.
לא, אז זה סיפור שקטפו את כל הבצלים, לא נשארו בצלים על בשטח. איך אתם עברתם את תקופת הצנע? היה תקופה עם נקודות, אבל היה מאוד קשה, מאוד... לא, לבניה, היו מביאים לבניה בחביות, לא חביות, ב... איך זה נקרא? איזה... לא חביות, אבל איך... קדים, בקדימה היינו מביאים את הקדים האלה מטבריה, ברחובות. עד שהיה מגיע לבניה האלה, הוא היה נחמץ עד שזה היה מגיע... אלינו על הקיבוץ. לא היו אז לא מקררים ולא... והיינו... לא, היינו, לא היה לנו מכבסה באותו זמן, אז היינו מחפשים את הכבשים, היינו מחפשים בקיבוץ נען. אז היו... בבוקר היה... המסעית הייתה מביאה את, את הבנות לקיבוץ נען, היו מחפשים את ה... את הכבשים שם, בצהריים הוא היה חוזר ולוקח את הבנות עם, עם הכבשים, והיו מייבשים אותם במשק, בארז. ולא היה, ולא, לא היינו, אנחנו לא עשינו, עשינו כמה גינות, גינות קטנות על יד, על יד הזה, אבל לא היה לנו אוכל ממש, לא היה, לא, לא נהננו מכל... מזון של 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 ממש שהצלחנו להפעיל, זאת אומרת לבצע בכוחותינו, זה לא היה בתקופה, זה לא היה, לא היו לנו מים להשקות או משהו, וזו הייתה תקופה מאוד קשה ממש. ספר לי איך קוראים לאשתך, לא אמרת איך קוראים לאשתך. נחמה. נחמה. נחמה לבית מאירמן. מאירמן. כמה ילדים נולדו לכם? שניים. נכדים? יש, יש לי בת ובן, זה, זה הבנים, והנכדים זה ארבעה ביחד, אבל לבת שלי יש שני נכדים, שני ילדים, ולבן יש לה, יש לה שתי בנות. מארז, לאן, איפה, איכן התגוררתם? הגענו להורים שלי, שהגעו פר תקווה. למה? למה עזבתם את ארז? מה? מדוע עזבתם את ארז? היה משבר כאילו מפלגתי כזה, שחלק מהקיבוץ עברו לקיבוץ צובה, על יד בערי ירושלים, ואחרים נשארו בארז. ואנחנו עברנו לפתח תקווה. היה משבר גם בתוך הקיבוץ, שהבת שלי שנולדה, היא הייתה ראשונה. ובשלושה חודשים הראשונים היא הייתה איתנו בחדר. ואחרי שלושה חודשים נולדו עוד שני ילדים. הקימו חדר ילדים. ואז היינו נאלצים במסגרת הקיבוץ להעביר את הילדה לחדר ילדים. ואשתי לא הייתה מסוגלת לעמוד בזה. ואז, זאת אומרת, אז חוץ מזה שהיה משבר, שהחברים, חלק גדול מהחברים עברו לקיבוץ צובה. מדוע לקיבוץ צובה? מה היה השוני? מה? מדוע לקיבוץ צובה? פעם זה היה מפאי והיה... מפאי ומפאי, ואיך קוראים לזה? מפאי ומפם. כן, אבל לא, לא, אחדות העבודה, אחדות העבודה. אז מאז אתם מתגוררים בפתח תקווה? כן. איך היה בשבילך לחיות פה בישראל, אחרי כל הלחימה וכל ה... והקמת יישוב, לחמת? על מה שאומרת בישראל? איך היה בשבילך לחיות פה ב... אני גם נולדתי, מרגע הולדתי אני נולדתי כאן, אבל אני לא מכיר עולם אחר בכלל, לא הייתי במקום אחר. החיים פה, זה מה שציפית? בהסתכלות היום, אחורנית, זה מה שציפית? אני לא מכיר ישות אחרת, זה עולם אחר, אני לא מכיר.
האם החיים בישראל זה מה שציפית? אף פעם לא עשיתי חשבון מה טוב. אני נולדתי כאן, והסבא שלי נולד כאן, והסבא רבא שלי נולד כאן, אז יש לי קשר למקום הזה, אין לי אספירציות למקומות אחרים. האם אתה חושב על ימי תש"ח? על התקופה, על התקופה של... בוודאי, אני כל הזמן אני זה לא שוכח, וחוץ מזה החברים האלה שמתקופת תש"ח, אין חברים יותר אדוקים ויותר חזקים מאשר התקופה הזאת. אם אני צריך להתקשר אל מישהו, אז אני מתקשר לחברים האלה. בזכות אלה, במקום כל עוד שהם שרירים וקיימים. מה הייתה הקריירה המרכזית שלך? אני הייתי עורך דין ושופט. איפה שופט? באיזה בית משפט? בהתחלה הייתי כאן באחראי בית המשפט בפתח תקווה. והייתי בסוף, הייתי שנתיים בבית המשפט המחוזי בתל אביב. לקראת סיום, האם יש עוד משהו שתרצה להוסיף? אני לא יודע, אני... בקשר ל... לא יודע. אני רק רוצה לקוות שהילדים שלי והנכדים שלי יישארו בארץ ולא ינדדו למקומות רחוקים. אתה רואה שזה קורה? אתה רואה שצעירים עוזבים את הארץ? בוודאי. וזה כואב לך? מאוד, מאוד. מה היית מציע לצעירים האלה? מה אני יכול בפרט אחרי המלחמות הקשות האלה שעוברות על חיינו. הנה עכשיו הנכד שלי עכשיו מגויס, אז אני לא ישן בלילות. אני מאוד מאוד רוצה להודות לך. מה? על המאמץ ו... על זה ששיתפת אותנו בסיפור המרתק שלך. המון המון תודה.